שאתה רוצה באמצע, זה בחוץ. זאת אומרת שהיא צריכה להסתכל על זה מבחוץ ולראות את זה. אני מנסה לתת לה... שהיא נמצאת במצב הזה וככה גם יהיה לה יותר קל לחיות עם זה? אני מנסה לתת לה נקודת, וכך יהיה לה יותר קשה לחיות עם זה. את פעם מגדירה, אל תגדירי. אני מסביר. אני מנסה לתת לה... אני מנסה, תהיה בהתנגדות לזה, אני אסביר לך. אני מנסה לתת נקודת מבט אלוהית על הדברים. כאילו, אם היית אלוהים, מה היית חושב? זה מה שאני מסביר. אם היית אלוהים, תחשבי שאת אלוהים, ועכשיו יש איזה בעיה שם. זה חלק ממך, זה הגוף שלי. הנה גוף גדול, יש בו את כל מה שאת רוצה, יש בו. הכל יש בו. משוגעים וחכמים והכי חכמים והכי משוגעים והכי פושעים והכי נחמדים והכי אכזרים והכי חכמים, הכל קיים בתוכי, הכל קיים. ואז כל המשמעות היא אחרת וכל התכליתיות היא אחרת וכל השגת המטרות היא אחרת, הכל אחרת. אחרת. אבל אז, דווקא בעצם מתוך מקום של השתוות, שאנחנו יכולים להכיל את כל המצבים, ואנחנו בכל זאת רוצים שינוי, אנחנו עושים את השינוי מתוך מקום אחר. לא, כי אתה מתמיד שומצה, אתה אומר, זה אני, אז עכשיו אפשר להשתנות. אני מנסה לתת לה את הנקודת המבט החיצונית. עכשיו, בנקודת המבט החיצונית, זה חשיבה אחרת. אתה לא אומר לשום מקום, אתה לא צריך להגיע לשום מקום. אתה לנצח חי, אתה בכל מקרה חי. ככה זה עובד. ואז אתה מצמצם את עצמך, זה מעצמו קורה. זה יפה, מה זה המשפט הזה שאתה אומר? מעצמו קורה. לא קורה מעצמו. איך זה יכול לקרות? מישהו עושה. מה זה אמרת לי מעצמו קורה? חוזר בי, מילה לא ברורה. אבל תדע דווקא תפס. אני יודע, אז אני חוזר בלכן, חזרתי לי בזמן. מעצמו קורה. אני רוצה להביא אותך למצב. מעצמו קורה, בוא תפרש לי את זה. אני אסביר עוד פעם. מעצמו קורה. היא רוצה להסביר מה זה מעצמו קורה. עכשיו גם פה יש שתי דרכים. דרך אחת זה להגדיר ולתת להסברים. דרך שנייה זה להוציא אותה מהגדרה, להגיד לה, לא אכפת לך מה זה מעצמו קורה. כאילו שכחי. אתם קודם כל מבינים, יש תמיד אופציה, היא שואלת שאלה מוגדרת, אם אני תגדיר לי מה זה מעצמו קורה. אופציה אחת, בסדר, אופציה אחת זה להגיד, הנה, זאת ההגדרה, קחי. אופציה שנייה אומרת, תבטל את ההגדרה. אין דבר כזה מעצמו קורה. ואז נגיד ביטלתי. מה זה השאלה? זה אלוהים. חזרת לה, כאילו, אין בעיה. ומה נשאר? אוקיי, אין בעיה. כאילו, את שואלת מעצמו קורה, מה אכפת לך מעצמו קורה? אני חייב להסביר לך משהו. בן אדם שכל כך אכפת לו, זה רק בן אדם שיודע הרבה דברים. זאת אומרת, איך אני יכול להתעלה מזה? מה, אני אתעלה מכזה דבר? לא אתעלה. נכון, מה, אני יכולה להתעלה? למה אני חי? למה זה כאילו שאלות רציניות? כאילו, מה, איך אני יכול להתעלה משאלה כל כך קשה? ואולי אני עכשיו צריך לעשות משהו אחר, לך תדע מה. כאילו, אני עכשיו נמצא פה ביקום הגדול, על הכדור, רגע, אולי אני צריך לזוז את זה בכלל. מה זה לעצמו קורה? כי בתמונה שמצלמים את היקום, אמרו, תקשיב, זוז טיפה שמאל. זה רגע, מה, אני יכול להתעלם? אולי יש לי תפקיד, אולי אני עכשיו צריך לעשות פעולה אחרת. עדיין הבן אדם יכול להכיל עם שאלות. אבל השאלות האלה... אני תפקיד, מה זאת אומרת? אני בתפקיד, צריך תפקיד. מה זה מעצמו קורה? רגע, אני מנסה להסביר משהו, אבל השאלות האלה, זה שואלים אצל רק אנשים שהם חכמים. היא בחורה חכמה, היא למדה הרבה שנים, לא כמוני, אני לא למדתי. לא למדתי הרבה, דרך אגב, איך הגעתי למה שהגעתי? בזכות זה שלא למדתי. אם הייתי לומד, הייתי מגיע למה שאת הגעת. איך אני יודע? עובדה, את למדת, הגעת לזה. עכשיו, אז אני לא למדתי, ואני לא יודע, לא אכפת לי מעצמו קורה, לא מעצמו קורה, כן מעצמו קורה, מה זה אכפת לי בכלל? ברות אירוע. עכשיו, את מדברת עם חתול. עכשיו, חתול מדבר. מה את רוצה? מה השאלות? יאו. קיר מדבר, הנה, קיר מדבר. מה את רוצה? מה השאלות שיש לך לקיר? תפני את השאלות.
קיר, קיר. כן, מה את רוצה לדעת? מה זה עצמו קורה? לא יודע. מה את רוצה? כי השאלה מה זה מעצמו קורה, זה מבוסס על איזה הנחות. אני מבינה שככה, מבינה שככה, עכשיו רק נשאר לי להבין מה זה מעצמו קורה. כן, מה את בדיוק מבינה? כאילו, מה את יודעת? תסביר לי דבר אחד שאת יודעת, ואימנו נתקדם קדימה. מה את יודעת? במאה אחוז שנכון, ואימנו נבנה הלאה מה שאני לא יודעת, זה בטוח, אני יודעת שאני לא יודעת. אולי את יודעת. אולי כן. איך את יודעת שאת לא יודעת שום דבר? אני יודעת שאני לא יודעת. איך את יודעת את זה? איך? אם את יודעת את זה, איך אני יודעת? אני יודעת שאני לא יודעת. את יודעת את זה? אולי את לא יודעת את זה. אולי את לא יודעת שום דבר, ואת גם לא יודעת את זה. אני לא יודעת שאני לא יודעת, שאני לא יודעת, שאני לא יודעת, שאני... טוב. טוב, אבל אם לא יודעים... טוב, מה קרה? אז מה השאלה? הדבר הראשון, הדבר השני, כאילו... לחפש תפקיד מתוך... אם בן אדם חפש תפקיד, מה תפקידי ביקום? הוא אומר שהוא לא יודע. אבל אם הוא לא יודע באמת, זה לא תשאלה. היא לא יכולה לדעת את זה. אם היא באמת לא יודעת, היא לא יכולה לדעת. עכשיו תקראו... בעצם זה שיש לך שאלה, זה אומר שאתה יודע משהו. עכשיו תקראו בסיפורים. אבל רבי נחמן, כמה פעמים הוא דיבר על הלא יודע הזה? שאומר, אני לא יודע שום דבר, לא יודע מה אתם רוצים, אני בכלל לא יודע שום דבר. עכשיו, אבל אני לא יודע, זה הכי מזוכח, כי אתה כאילו, אתה לא בשום הגדרה, אתה לא בשום צמצום. הוא דיבר מה דעות, הוא כתב את כל מה שהוא כתב, אני לא יודע. גם את זה הוא לא ידע. את חושבת שהוא כתב, הוא גם לא כתב. ולתו, לא יודע, הוא לא כתב, אני רק לא כתבתי. אני אחזיק לך, נגיד. אתה ראית את זה, היית בחדר, קראת את זה, לא הגיע אליי. גם הוא הגיע אליי. כל תשובה שאני אלך היא תשובה חלקית, זה לא באמת תשובה. טוב, מה הבנתם? אני מנסה להוציא אותה מהגדרות. היא מחפשת, תגדיר לי, תן לי תשובה. אני מנסה להוציא אותה החוצה. לא אכפת לך מהתשובה, לא אכפת לך, לא עניינך. וגם אם זה עניינך זה לא אכפת לך, כן, זה אני צריך ולא... מה זה משנה? יש לך, אין לך, מה... לא יודעת, לא יודעת. מה זה מעצמו? לא יודעת. לא נברא מעצמו. יש שלושה סינים שהם ברו את העולם. מה אכפת לך, כאילו? מה... אז בעצם זה מביא אותי לחוסר... מביא אותי בחשיבה ללא קיים. מה הבעיה בזה? פשוט לא קיים. אז מה השאלה? אם אני אלך עם זה בתור בחורה ספקנית... אל תלכי עם זה, אל תלכי עם זה. בתור בחורה ספקנית... אני אומר לך... ספקנית? מה ספקנית אומרת? רגע, רגע, רגע. רגע, לא, אני חושב... אז אתה מגיע לעצב של... אני חושב... אתה מוטט את כל ה... אני חושב שאסור לך ללכת עם זה עד הסוף. אסור לך. ככה נראה לי. אני חושב איך עד ההתחלה. מה? עד ההתחלה. לא מבין את השאלה. מההתחלה, מה השאלה? יש לך שאלה... לא, אני מדבר מצינות. כאילו, אל תגידי לי לא אין לי שאלה. יש לך שאלה? מה השאלה? אם בן אדם הולך עם ה... יקיעו זה עד הסוף. אל תלכי איתו עד הסוף. תלכי עד האמצע ותעצרי. למה? למה לא? אוקיי. לא יודע, כי יכול להיות בעיה, כי אם תלכי עד הסוף, זאת אומרת שתהיה בעיה. לא, גם תהיה בעיה. לא תהיה בעיה? אז תלכי איתו עד הסוף. מה את חושבת? שאפשר ללכת איתו עד הסוף בעבר. אז תלכי איתו עד הסוף. אתה ללכת עד הסוף, תלכי עד הסוף. לא רוצה, תלכי עד הסוף. לא שיש לך ברירה, כי אם תרצי את הלכי, אם לא תרצי את הלכי, כאילו זה לא שיש לך איזה אופציה, לא, אם אני ארצה אני לא אלך, תרצי ללכת את הלכי. טוב, מה אתה מבין? מה אני מבין? בסדר, מה אני מבין? מה אני מבין עכשיו לשאול לדבר? מה אתה מבין ממה שדיברנו? שום דבר אתה לא מבין? שום דבר, אני חלקים, אני בטוח, אני חלקים. מה? מה התחדד לך? צריך להתבונן בזה? לא יצא להתבונן. טוב. הוא ידע הכל קודם. אוקיי, הלאה. אתם, משהו? שאתה כל פעם מנסה לשחרר אותם לאחד והגדרות. כאילו לא... היא כל פעם חוזרת לזה.
טוב, הבנו את הנושא.